בשיחות האחרונות אנחנו עוסקים בנושא קדושת האדם. ראינו בשיחה האחרונה דברי רבי נחמן מברסלב, זכר צדיק וקדוש לברכה, זכותו להגן עלינו אמן, שאומר שהאדם צריך להיות בבחינת מנורה טהורה, אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. מנורה בעלת שבעה קנים, קנים קדושים, קנים טהורים. מה זה שבעה קנים? שני העיניים, שני האוזניים, שני נחירי האף והפה. האדם צריך להיות קודש קודשים בבחינת כולך יפה רעייתי וממנבח, כמו השמש, עגול, שלמה, בשום גם. עיניים קדושות, שהעיניים שלו גל עיניי והביט הנפלאות מתורתך, עוסקים רק בדברים רוחניים. העיניים שלו משובדים לבורא עולם, העיניים שלו משובדים לדברים שבקדושה וטהרה. העיניים שלו לא חס וחלילה לעולם לא מסתכלים בתמונות תועבה ודברים אסורים. עיניים קדושות וטהורות, תנה בני לבחלי ועיניך הדרכה תצאונה. אומר שלום המלך, תנה בני לבחלי ועיניך הדרכה תצאונה. צדיקים ליבם ברשותם, לא פשוט. צדיקים הם שולטים על הלב. הרי תפקיד של האדם זה לרצוח את הלב, להרוג את הלב, לא לתת ללב את הרצונות שלו. הרי הלב זה כולו תאווה, כולו חמדה, עיניים רואות ולב חומד. הלב, כל התאוות שבעולם, כל החמדות זה הלב. ברחוב, כל העולם החילוני, כל העולם כולו לך אחרי הלב. לך תהנה, לך תבלה, לך תעשה חיים, לך תהנה. הכל חמדה ותאווה ויצרים יש לי ברכם. עולם התורה, עולם של קדושה ויותר, הולכים אחרי המוח. הלב אומר, לך תבלה, לך לים, לך מועדונים, לך מקומות אסורים, תאכל טרפות. המוח אומר, אסור, אתה יהודי, שבת, טרף, אסור לך. כמו שאומר הרמב״ם, כל החיים של האדם זה מלחמה בין המושכלות למורגשות. ובדרך כלל אומר הרמב״ם, המורגשות שבאדם גוברות על המושכלות. ורק על ידי עסק התורה הקדושה, המושכלות שבאדם גוברות על המורגשות. מה זה מושכל? זה הידיעה שכלית. מה זה מורגש? זה הלב. שם הלב זה רק הרגשות, תאוות, חמדה. אומר הרמב״ם, כל החיים של האדם זה בין המושכל, בין המוח ללב, למורגש. ובדרך כלל אומר הרמב״ם, תראה בעולם, תסתכל על כל העולמים, מנצח המורגש, הלב, מנצח את המושכל, את המוח. כל העולם כולו אפשר לשים ממשלת לב. כל העולם זה לב, תאוות ויצרים, תאוות ויצרים. על עולם הישיבות, עולם התורה שעשים שלט מוח. למה צדיקים ליבם ברשותם, צדיקים כל המלחמה שלהם, זה לרצור את הלב, להרוג את הלב, לא לתת עליה את הרצונות שלו. אדם שרץ אחרי הלב, הוא נעשה בהמה, בהמה טורפת, בהמה של תאוות, בהמה של יצרים, בהמה של תומה, של סטרא אחרא. עיניים רואות ולב חומד, אומר הרמב״ם, ורק על ידי עסק התורה הקדושה, תשימו לב, רק על ידי עסק התורה הקדושה אפשר להשליט את המושכל על המורגש. אפשר להשליט את המוח על הלב. ורואים את זה היום עם כל הטלוויזיה וכל העיתונות הצמאה וכל הסטרחה בחוץ וכל הפריצות ברחובות. אנשים באים לשיעורי תורה פעם בשבוע, לא כל יום לומדים בישיבה מהבוקר עד הערב. אתם רואים אנשים שחיו 30 שנה ו-40 שנה בתוך תומה נוראה, פעם בשבוע באים שומעים תורה, שומעים מוסר דברי אלוהים חיים, איך פושטים צורה ולובשים צורה, איך שוברים יצרות בגבורה, איך שוברים יצרים בגבורה אדירה, קוראים תאוות. כמה עוצמה של התורה, כמה הכוח של התורה נפלא. 30 שנה בחוב עם תאוות קשים, עם יצרים קשים, אתה שקוע עמוק עמוק בתוך הסטרחה, ואתה סך הכל שם פעם בשבוע בא לשמוע תורה. איך אתה משתנה, איך אתה מתעדן, איך אתה שובר יצרים, איך שובר תאוות. זה כוחה של תורה. אומר הרמב״ם, ורק על ידי עסק התורה הקדושה, המושכלות שבאדם גוברות על המורגשות, המוח, המושכל גובר על הלב המורגש. והמזכה הכי גדולה, כשרואים בעל תשובה שהוא הולך אחרי המוח, רואים בן תורה, מה אומרים עליו? עשו לו שטיפת מוח. איזה, על מה הם מדברים? יש להם מוח בכלל?
המוח צועק להם, כל יהודי ברחוב, המוח צועק לו, פריצות, אשת איש, שבת, תערף, אל תעשה. הלב אומר, עזוב שטויות, לך תהנה. הלב אוכל אותם. אחר, הלב שטורף אותם. רשעים הם בשיעות ליבם. הם מדברים על שטיפת מוח. הם מדברים על שטיפת מוח, יש להם מוח בכלל. כל החיים שלהם נתעבות, ויצרים בסדרך. נורא נוראות. עד כדי כך, תראו עד כמה הם יורדים. זה אומר הנביא שימו לב אני בא לומר, אוי הסמים אור לחושך וחושך לאור, מר למתוק ומתוק למר. הנביא צורח ואומר, אוי הסמים אור לחושך, את התורה הקדושה, את הקדושת התארה, את העירת שמיים, את הדבקות בקדוש ברוך הוא עושים מזה חושך, את התאוות, את הפריצות, את הזזימה והניוף, עושים מזה אור, את כל הקלקולים שברחוב עושים אור, החרדים השחורים האלה, הפרימיטיבים האלה, עושים חושך. ובאים בשיח וצפתם שומו שמיים, שומו שמיים רבותיי, מי מילל ומי פילל, שרוצים לעשות בירושלים, עיר הקודש, מצעד דאבה, מצווה השם ירחם, מצעד של בושה, מצעד של בושה, של פריצות, של זימניש, של ניוף, של פריצות, של ביוף. עיר הקודש, שבל הקדושה והטהרה. הרי עם ישראל כל הדורות, מה היה הסמל של עם ישראל? עם ישראל היה סמל הקדושה, סמל הטהרה. כל העולם תהנה בנו, מי זאת עולם מן המדבר? איזה עם נפלא, איזה קדושה, איזה טהרה, איזה חינוך ילדים, כל העולם תהנה בנו. רבותיי, שימו לב, תבינו דבר אחד. איפה שיש קדושה וטהרה, יש עלייה, יש הצלחה, יש ברכה, יש שלום בית, יש נחת מהילדים. בניך כי ישתלה זיתים סביב לשאול וחניך, הנה כי כן יבורך גבר ירא השם. אם יש יראת שמיים, יש קדושה וטהרה, הילדים כי ישתלה זיתים. אבל אם אין יראת שמיים, אין קדושה וטהרה. הילדים הם נחשים, חיות טורפים. הרחוב זה סמל הסתרה אחרה, הרחוב היום סמל התומה, סמל הפריצות, תראו הנוער שלנו, הבנים לא בנים, הבנות לא בנות, השם ירחם דרדור נורא והיום, בית הסוהר מפוצצים, פריצות נורא והיומה, הכל פינת תומה, תמונות האיבה, בעיתונות, ברדיו, בטלוויזיה, סרטי תועבה, ובאים בירושלים עיר הקודש לעשות מצעד, או קוראים לזה גאווה, במה הם מתגאים? בסתרא אחרא, בבושה, בפריצות, בזימה, בניוף. ובא ראש העיר, אדם חרדי, אני לא אתן בירושלים מהקודש לעשות מצעד כזה. אני לא אתן יד לדבר הזה. ותובעים אותו למשפט. שמעתם? על מה תובעים למשפט? אדם שלא רוצה לתת יד למצעד של בושה, של פריצות, של זימה וניוף. בבית המשפט, את מי מצדיק? שופטייך צוררים וחברי גנבים. השופטים פרוצים בעריות. את מי מצדיק בית המשפט? אוי הסמים, אור לחושך, חושך לאור. ראש העיר, כונסים אותו 30,000 שקל מכיסו הפרטי. ולא רק זה, אתה תיתן כסיוע למצעד הזה. זה הפרטוס של המדינה שלנו. זה הפרטוס של השופטים שלנו. רבותיי, הלב שותה דם, נבין באיזה מצב נמצאים. איך לא יהיה בקרצת פריצות נוראים ואיומים? איך הנוח לא ידרדר? איך הנוח לא ילך לאיבוד לבתי סוהר? איך הנוח לא ירד להודו? שומעים שבית משפט מסייל דברים כאלה? איך הנוח לרוץ בכל העולם? רבותיי, איך אפשר לא לשבת ולבכות על הרצפה ולבכות? היי, רבותיי, הלב כואב, אתם לא יודעים כמה הלב כואב, כמה הלב... על השופטת הזאת, השופטת הזאת, לא יודע מי זה היה. צער בעלי חיים, זה שופט. כואב הלב על עם ישראל. אלה שורפים את עם ישראל, שרפו את עם ישראל, שורפים את עם ישראל. הרסו את הבנים, הורסים את הבנים, הורסים את הבנות. רבותיי, צריך לשבת על הרצפה ולבכות, ולזעוק ולהזעיק עולמות, להגיד להם, די, מספיק. מספיק קרוב ל-60 שנה, הרסתם את העם. עוברתם אותם לבתי כלא, עוברתם אותם לסמים, עוברתם אותם לפריצות, עוברתם אותם לסלימה וניוף, עוברתם אותם לקיקולים, לרצח, לאלימות, עוברתם את העם לבוא, לשוקות שבורה. מה אתם רוצים? ניצלתם אותנו מהתורה, לאן עוברתם את הבנים שלנו? לאן עוברתם את הבנות שלנו? תסתלקו לחוץ לארץ, לכו מאיתנו. לכו לעולם חרדי,
לכו לבני ברק, לכו לתלמודי תורה. אין משטר בבני ברק. אין, לא צריך משטר בבני ברק. לכו למאה שערים, לכו לכל קריאה חרדית בחיפה, בקריאת גת או במקום אחר. ותראו את הבנים והבנות שלנו. איזה חינוך, איזה יראת שמיים. איזה דרך ארץ, כבוד למורים, כבוד לרבנים, כבוד להורים. איזה קדושה וטהרה. אנחנו לא צריכים שר החינוך, לא שום שר לא צריכים. התורה זה שר החינוך שלנו. באתם ולקחתם את העם של קודש קודשים, לקחתם עם של קדושה וטהרה, לקחתם עם של תורה ויראת שמיים, והורדתם אותו לשאול תחתיות, הורדתם אותו למטה למטה לסתרא אחרא. רבותיי, הקדוש ברוך הוא אומר, אותי עזבו בקור מים חיים, לחצוב להם בורות נשברים, אשר לא יכילו המים. רבותי, התורה הקדושה זה באר מים חיים, מים טהורים, מים של קדושה, מים של טהרה. הרי אני בעצמי הייתי בצד החילוני, אני בעצמי הייתי בצד שלהם, צד של סתרא אחרא. איך אני נראה היום? איך אני חי היום? איזה בית יש לי היום? איזה ילדים יש לי שוברים היום? היה לי בית כזה, אם הייתי בעולם החילוני, איך הייתי בכלל נראה היום? איפה הייתי זרוק אולי בעוד ועודת, אולי שתי צבות היו לי, לא אחד. איך הייתי נראה, הייתי בהלך בדרך שלכם? רבותיי, היום דבר פה על רעיתים, אני לא דבר פה על בלטות, ולא על כסף ולא על דולרים, אני מדבר פה על הנשמות של עם ישראל, נשמות דוסות וזהות של בנים ובנות, שעשו לנו אותם. על זה אני מדבר, על הדבר היקר ביותר. והם לא אכפת להם. הכל זה כיסאות, הכל שלהם זה כבוד, זה כסף. ללכת בירושלים עיר הקודש לעשות מצעד. עיר הקודש, איך זה יכול להיות עיר הקודש וזה ביחד, איך זה הולך ביחד? הרי זה פגיע בכל אחד מאיתנו. הרי זה פגיע בכל יהודי ויהודי, כל יהודי בארץ. ירושלים זה הלב שלו. רק מדברים על להחזיר את ירושלים לערבים, כל אחד מזדעזע. הולכים פוגעים בציפור נפשנו. להכניס מצד שסית רחה במקום כזה, השם ירחם. אני רוצה לספר לכם סיפור. לבא, אמרתי לספר, לא לספר, תשמעו. סיפור נורא. קצת ארוך, אתם יודעים שאני לא יודע. אבל לפעמים צריך גם את זה. מה? יש השולחן ערוך, מרן, השולחן ערוך, רבי יוסף קארו. יש לו גם הרמה, כשהוא חולק עליו, יש לו הגאות על השולחן ערוך. אחינו אשכנזים נוהגים כמו הרמה. הרמה זה ראשי תיבות רבי משה ישראליש. רוב ההלכות, הרמה מסכים עם מרן, השולחן ערוך. יש הלכות שהוא חולק, אשכנזים נוהגים כמו. הרמה, תשימו לב, היה איש אלוקים קדוש ונורא. יש עליו סיפורים נוראים. גאון עצום. הוא נפטר בשנת שין למד ג' בגיל למד ג' ביום לג בעומר. לג, לג, לג. אז בהלוויה שלו, לפני שההלוויה יצא, הרבנים שם דרשו, והחליטו לומר 33 סיפורים של שבח עליו. סיפורים שהיו איתו. וסיפור 1, 2, 3, 4, 5, 10, 20, הגיעו ל-32, נעצרו. חסר להם עוד סיפור אחד. אמרו, הלוואי לא יכול לצאת בלי הסיפור 33. ואמרו שהם משביעים עם מישהו, מישהו מהקהל יודע סיפור, ומנדים אותו אם לא יספר. אז שתיים מהקהל באו לרבנים, ואמרו שלנו סיפור נורא לספר, אבל הרמה לא רצה שנספר, אבל טוב, הכלב החי מאריה אמת. הצדיקים אומרים לנו, אין לנו צריך לשמוע. והם סיפרו, בעיר קרקה, איפה שהיה הרמה, יזכירו לציבור נשכחות, דבר שהיה לפני איזה, לא יודע כמה שנים, לפני כן, 12 שנה, היה מגפה בקרקע. יהודים הולכים בחור, נופלים מתים. נופלים מתים כל יום, וזה הולך כל יום וגודל.
5,000, 10, 15, 20. פחד בעיר, פחד, אנשים הולכים נופלים מתים. בלי שום מטרה, בלי שום מגיפה. ולא יודעים מה קורה. הצעות התעוררות, דרשות, תעניות. לא עוזר כלום. והוא הולך וגובר. הרבה הקדוש רבי משה איסרליש. יושב בבית, מתפלל הקדוש ברוך הוא ובוכה. בקשות נוראות. יגלו לו מהשמיים למה הגזרה הזאת. הקרקע עיר של הרמה הייתה עיר של צדיקים. של מדקדקים קלטתי בחמורה. והרמה לא מבין למה הגזרה הזאת. והוא בוכה לקדוש ברוך הוא. ומרים תפילות והכל. שמיים חתומים, לא מגלים לו. הוא יושב בבית ובוכה. פתאום דופקי בדלת. הוא בדרך מי? מי בא? שני אנשי חברה קדישה. כבוד הרב, לא יכולים יותר. עוד מה נצטרך כבר לעשות קבר אחים. לא עובדים בלחץ. ואם הם פחדים, ואם הם ילכו מאלוהים, יש לקבור את מעט כבר. כבוד הרב, מה עושים? צריכים לעשות את הדבר הזה. אמר להם הרמה, מה אני אעשה? שערי שמיים חתומים וסתומים. אני בוכה מתפלל שגלו לי מה הסיבה של המגפה הזאת. ולא מגלים לי. אבל יש דבר אחד שאפשר לעשות. אבל הוא קשה מאוד. אם אתם מוכנים, אני בא איתכם. אמרו כבוד הרב, שבצב כזה מה לא נעשה, הכל מוכנים לעשות. מה שהרב אומר, אנחנו עושים. אמרו טוב, אם כך בוא איתי. הלך איתם. היה בית כנסת צמוד לבית הקברות, שכולו היה מתים. לא היה מקום כבר עכשיו, בבית תהרה, היו שם את המתים בתוך בית הכנסת. הרמה הלך איתם, אמרו בוא איתי לתוך בית כנסת. נפטר נפטר, מורידים את הסדים מעליו, תחזירו חזרה. תחזירו חזרה. עד שהגיע לאחד. אתם רואים את זה אמר להם? זה חיפשתי. תקעו אותו, שימו אותו בתוך שק, תקשו אותו בזנף סוס, תדערו אותו ברחובות, עד שהוא יתפרק. אחר כך תקברו אותו. הם נבהלו. זה לא היה סתם אדם. קראו לו רב שבתל, הצדיק, יסנדלה, אנשים אמרו שהוא אחד מן המדבר רעדו אבל מה יגידו הרמה אמר מרד אתרה גדול הדור איך אפשר לא לעשות והבטיחו שיעשו אמר להם קשה מאוד קשה הוא רק קשה נורא מאוד אמרו עושים לקחו אותו שרו אותו בתוסק שרו ברחובות בסק רץ אף מפינה לפינה והתפרסם בעיר, שמי זה בתוך השק. אנשים רק, נחרדו, אבל הרמה אמר, אין מה לעשות. שולם שותקים. נגמר, לקחו אותו, קברו אותו, למחרת, הרמה יש בבית שלו לומד, הוא מרגיש רעש בחדר, הוא מסתכל מי יושב מולו, רב שבתל הזה, שגרו אותו עם השק, כולו זוהר, כולו אור, אור יקרות. כמו אדם חי, בריא, אומר לו רבנו, למה עשתה לי את זה? למה זה מגיע לי? אמר לו, באמת לא מגיע לך, אתה קודש קודשים. אומר לו, תשמע בשמיים, כשנפטר, אני שמעתי שאתה למעלה, אמרו לי, אתה לא יכול ללכת לשום מקום. אם הרמה עשה לך את הדבר הזה, כאן יש פה איזה בעיה, אי אפשר לקחת לגן עדן, מגיע, אתה לא יכול שום בגלל מלכת. עד שהרמה ייתן הוראה, אמרו לו הרמה, אורו זורך למטה וזורך למעלה בעולמות העליונים. כל עוד שהרמה לא נותן הוראה שאתה יכול להיכנס, אתה לא נכנס. אמרו, למה אתה עושה לי את זה? אמרו לו, אתה צודק, הרמה אתה קודש קודשים, אין בך שום גם. אבל אתה רואה מה קורה בעיר. כל יום אנשים נופלים אחד אחרי השני. עשרות, זה הולך ביום יום 20, 30, 40 איש. אמר לו, לא הייתה לי ברירה. רק לעשות את הדבר הזה, ידעת שאתה תגיע אליי. אני מבקש ממך, תגיד לי, מה הסיבה של הגזרה הזאת? למה זה קורה? אמר לה, מה? כבודו יביא שתי אנשים עדים ותבוא יחד איתי. הרמה יצא לרחוב, אנשים האלה עכשיו מספרים את זה בהוויה. בדיוק אנחנו עברנו, קרה לנו. אמר להם,
אתם מורית שלי עכשיו הביתה? תדעו לכם, אתם יכולים לראות עכשיו דבר שלא תתעלפו. תחזיקו בעמד. טוב. תחזו לבית. אמרו, כמעט השמה שלהם ברכה. רואים את שהרב שבתאי חי וקיים, יושב וקיים. הוא כולו אור. אמר להם, רב שבתאי לזה, ולהרמה לזה, בוא איתי ביחד. עוברים ברחוב. הרמה והם, אנשים אמרו, אלה, השתיים אמרו, עכשיו אנשים ברחוב יראו את רב שבתאי, התעלפו. רואים, כולם אומרים להם שלום, להרמה שלום, ואותו, יבין, אף אחד לא ראה אותו. הם ראו אותו, אף אחד לא ראה אותו. הוא הולך איתם, יוצאים מהעיר, עוברים שדות, עולים, אתם מגיעים לזה, אר מסוים. לא יודע איפה לוקח אותם. מה הקשר, כל העין האלה, מה שהמגפה בעיר. מגיעים בעל שם איזה שיח. השיח הזה היה מסתיר איזה מערה. הוא קורא להם, בואו. הם באים בטח המערה על ידו, הוא מבזיז את השיח, הוא בא לבוקר עשו איתי. רואים שם אחד מהעיר עושה אווירה חמורה מאוד. תבין כבר לבד. הרמה ראה, נחרד. הוא התחיל לחפש תירוצים. הרמה הסתכל עליו, ועשה אותו גל עצמות, שרף אותו במבט שלו. חזרו, אמר להם, רפשת אותה לרמה, תדע לך, האדם הזה כבר שבועות שלילים עושה את העבירה הזאת. ובגלל שזה עיר של צדיקים, של קדושים ותורים שמדגדקים קלה כבחמורה והקדוש ברוך הוא מדגדק עם חסידיו, תראו את הסערה, היה קיצור גדול בשמיים על העיר. אבל מרגע זה נגמרה המגפה, נעצרה המגפה. וככה היה באמת, נעצרה המגפה. עכשיו הבינו אנשי העיר, האדם הזה נעלם, לא ידעו מה קורה איתו, והרמה, הרי אשתו אגונה, אי אפשר להתיר אישה אגונה, שלא יודעים איפה בעלה נעלם מתחתן. הרמה הביא את שתי האנשים האלה שדיברו בתור עדים, והוא חתם שהיא קשרה להינשא, ואז הסבר לאנשים כל הבעיות שהיה להם, למה אנחנו מתרפסים בסך, ולמה, ואיך התירו את האישה הזאת. רבותיי, נראה. כמה בשמיים מקפידים על הדברים הנוראים האלה. רבותיי, נראה כמה צרות יש לנו היום. כמה תאונות דרכים. כמה פצועים כל חודש, על זה פצועים כל חודש. מחלות שונות ומשונות. מחלות ראשי מרחים שבאו מהגויים לארץ, עץ ולא יודע מה. אם בארץ היה קדושה וטהרה, אם בארץ היה צניות, היה עץ בארץ, היה את המושגים האלה, אז אם לא יודעים את השם של המחלות האלה. והולכים להביא בירושלים עיר הקודש מצד של סתרה אחרה. כמה צער יש בשמיים בדברים האלה. ויתם קדושים כי קדוש אני 50 פעם התורה זועקת, קדושים תהיו, קדושים תהיו. איפה הקדוש ברוך אומר, מה אני קדוש? אף משרתי קדושים. איפה שיש קדושה וטהרה, שם הקדוש ברוך הוא נמצא. איפה שיש יתרח, הקדוש ברוך הוא בורח. רבותיי, סמל ההידרות, ההידרות זה תומעה. נראה את הבנים הרבות שלנו, איך מדרדרים. כל החוף זה יתרח הנורא והיומה. הולך במשפט ואומרים לו, תיתנו תקציב למצד של יתרח. בית משפט, בית חורבן, בית חורבן, איזה בית משפט? שופטייך צוררים וחרבי גנבים. רבותיי, אומר רבנו נחמן מברסלב, האדם צריך להיות בבחינת מנורה טהורה. מנורה של שבעה קנים טהורים, עיניים קדושות. עיניים שיהיו קודש קודשים. אוזניים קדושות. שלא ישמע דברים אסורים. לא, לא, לא לשון הרע ולא רכילות וערתיה וכמה לא פליצות ודברי זימה וניאוף. אף קדוש. לא יריח פסמים של אנשים. פן שיהיה קודש קודשים, שהפה שלו יהיה קודש קודשים. כמו שראינו שבוע שעבר, דיבר האור החיים הקדוש, שהאור החיים הקדוש כותב, שהאדם צריך להיות קדוש לא רק במעשיו, אלא גם בדיבורו. אומר האור החיים הקדוש, שהפה של האדם צריך להיות כלי שרת,
כמו שלי שרת בבית המקדש קודש קודשים. אומר אורחיים הקדוש, איך יכול להיות באותו פה שאתה מתפלל, אותו פה שאתה לומד תורת אמיתי ומוציא דברי תינוף תועבה, השם ירחם. אמר את המשל שאורחיים הקדוש אומר, שתי אנשים מביאים מתנה למלך, אחד מביא לו עוגה משובצת יהלומים יקרים, אחד מביא למלך עוגה פשוטה בלי שום יהלום, וזה שהביא עוגה עם יהלומים יקרים המלך תולה אותו, וזה שהביא עוגה פשוטה המלך מכבד אותו, זה שהביא עוגה עם יהלומים יקרים הביא אותה בסיר מתונף, וזה אומנם הביא עוגה פשוטה אבל בסיר מכובד. אומר אור החיים הקדוש, הפה שלנו זה כלי שרת, אומנם אתה לומד תורה בפה זה יהלומים יקרים תפילה, אבל הפה מתונף. איך אתה יכול להגיש לבור עולם דברי תורה ותפילה בכלי מתונף? הפה צריך להיות קודש קודשים, קודש קודשים. הגמרא מסכת שבת כותבת, אולי יש פה מסכת שבת פה בארון, סליחה רגע, אומרת הגמרא מסכת שבת, דף למד ג', תראו מה הגמרא אומרת, בעוון נבלות פה. תראו מה זה, אדם מנבל פי ודבר דברים של פריצות. בשבוע שבוע שעבר חזל אומרים, הכל יודעים, הכל יודעים כלה למה נכנסת לחופה, אלא כל המנבל פיו מעמיקים לו גיהנום, כמה שגיהנום עמוק מעמיקים לו עוד יותר. אומר הגמרא, בעוון נבלות פה צרות רבות, בגזרות קשות מתחדשות, בבחורי ישראל מתים, יתומים ומתים, יתומים ואלמנות צועקים ולא נענים, שנאמר פסוק מפורש, על כן על בחוריו לא ישמח השם, את יתומיו ואלמנותיו לא ירחם, כי כולו חנף ומרע וכל פה דובר נבלה. אתם שומעים? היה גמר מביאה מה שאמרתי, קלה לה מכנסת לחופה. דברים לא רעים. בעוון נבלות פה, צרות מתחדשות. בחורי שונאי ישראל נופלים צעירים. הבורא עולם לא שומע לתומים ואלמנות. שמיים נסגרים. פה של האדם צריך להיות קודש קודשים. מנורת תאורה, עיניים קדושות, אוזניים קדושות, אף קדוש פה קדוש. מחשבות קדושות וטובות. שהמחשבות של האדם יהיו קודש קודשים, ועשו לי משכן ושכן ביתי בתוכם, לא כתוב בתוכו בתוכם, בתוך כל יהודי ויהודי, בעולם אומר עם יהודי לכל אחד מאיתנו, תדאג שהגוף שלך יהיה קודש קודשים, שאני אוכל לבוא לשרות אצלך, שאני אוכל לבוא לשרות אצלך, שהשכינה תשרה אצלך, שכינה עיניים מחשבות דושות וטהורות. רבותיי, העיניים של האדם, תבינו, כולך יפה ראייתי ומומן בך, היה כדשאי בעיניים על הדרך, עיניים רות לב חומד. איך באים מחשבות? איך באים מהירורים אסורים? כשרואים דברים אסורים, אם לא רואים אין מה להרער. ברגע שאדם רואה תמונות תועבה, רואה פריצות ברחובות, יש לו תמונות במוח. אפילו בתוך התפילה הוא נזכר, בתוך התפילה הוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא. מדבר עם בורא עולם ומערער בפריטות שהיה בחוץ. נורא נוראות. אתה עומד לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, ועל מה אתה חושב? על תועבה. אירועים באים מדברים שאתה רואה בעיניים. מחשבות אסורות. עם העיניים קדושות. הרי אמרו חז"ל, אין יצר רע נכנס באדם לדרך העיניים. עיניים זה הכניסה של יצר רע לגוף. עיניים סגורות, עיניים שמורות, כל הגוף קדוש. תנה בני ליברלי, תן לי את הלב שלך לקדוש ברוך הוא. איך נותנים את הלב? ואינך הדרכה תיצורנה. אם אתה שומר את העיניים, אתה בא לבית על הלב. עיניים רות לב חומד. אם העיניים לא רות, הלב לא חומד. העיניים זה הכלי הגדול ביותר שיש לאדם, שאדם שומר עליו כל גופו שמור. כמו שאמרנו שחז"ל הקדושים אומרים, קלה שעיניה יפות, אין גוף הצריך בדיקה. נשמה תאורה שעיניה יפות, נשמה שהעיניים של הקדושות ותאורות, לא צריכים לבדוק את כל הגוף, כל הגוף קודש קודשים. אם העיניים פגומות, הגוף פגום. העיניים קדושות, הגוף קודש קודשים. היה כדשאי בעיניים על הדרך.
איפה הקדושה והטהרה של האדם? זה בדרכים, איך הוא שומר את העיניים שלו. אמר אדמו"ר אחד גדול, אני מרגיש קדושה וטהרה בשמירת העיניים בשוק יותר מתפילה במקווה. אתם שומעים מה זה? אני מרגיש קדושה וטהרה בשמירת העיניים בשוק יותר מתפילה במקווה. כתוב בספרים הקדושים. אדם הולך ברחוב, פיצוץ נורא. הוא שומע את העיניים. באותם רגעים, מה שהוא מבקש, הקדוש ברוך הוא נותן לו. יסגור את העיניים. שמור את... תגיד, ריבונו של עולם, תראה כמה אני אוהב אותך. תראה איזה ניסיונות קשים יש לי. אני בחור צעיר, איזה יצרים. מה אני שובר לכבודך? ריבונו של עולם, אני מתאמץ. שובר את היצרים לכבודך. ירצו מלפניך, ריבונו של עולם. תזכה אותי. לא לבקש כסף, לא טופייס. ירצו מלפניך, ריבונו של עולם, תזכה אותי. אני לא מבקש בקשה אחרת. שתזכה אותי שהעיניים שלי האלה יהיו קדושים וטהורים כל החיים שלי. לעולם לא יפגעו לא בהם. זה בקשה הכי גדולה בעולם. הרי אמרנו, קמי, אחד הקמים הגדולים יותר של האדם זה עיניים קדושות. בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין, יוסף הצדיק במצרים, ארץ הכי תמיה בעולם. מה זה בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין? כתוב בהמשך, בנות צעדה על אשור. בנות, הבנות של המצרים, התורה מעידה על יוסף. תבינו, אם תורה מעידה על יופי, זה יופי אפשר להתאר אותו. התורה אומרת על יוסף, יוסף, יוסף יפה תואר ויפה מראה. יוסף יפה תואר ויפה מראה. יוסף הולך במצרים. הבנות של המצרים, בנות צעדה על אשור, שור זה חומה. היו הולכים על החומות, זורקים תכשיטים על יוסף, תכשיטים. כשירים את הראש לראות מי זורק, תראו את היופי שלו. יוסף בן פורת יוסף בן פורת עליין. יוסף לא מרים את העיניים. יוסף שומר על העיניים. ובגלל הדבר הזה, מה כתוב שם? כל אשר הוא עושה. וכל אשר הוא עושה, אדוני מצליח בידו. אדם שעיניו קדושות וטהורות, שכינה שורה במעשי ידיו, הברכה שרויה במעשי ידיו, אדם דבוק לבורא העולם. יוסף הצדיק, יוסף הצדיק, באיזה ניסיון עמד, אשת פוטיפרה, ניסיון נורא והיום, בזכות מה? שמירת העיניים. אם בחוב הוא לא יסתכל, בטח עליה הוא לא יסתכל. אם היה מסתכל ספק גדול, אם היה מחזיק מעמד. כשיש עם עיניים מסתכלות, עיניים רואות לב חומת, היצרים בוערים, קשה מאוד להתגבר. ויוסף בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין. העיניים קדושות, העיניים טהורות, כל הגוף קודש קודשים. רבותיי צריכים לדעת, שלעיניים יש כוח, כוח הראייה של העיניים הוא כוח גדול מאוד. העיניים זה לא דבר פשוט. תראו בגמרא, כמו שסיפרת עכשיו לכם על הרמה, נתן עיניו בו, יש בגמרא כמה כאלה. הרב שמעון בר יוחאי, הרי אחד הלשין עליו, בגלל זה הוא ברח למערה, כשהוא עצה מהמערה, ראה את אותו אדם ברחוב. אמר, האדם הזה עדיין ישנו בעולם, נתן עיניו בו ועשה עוגל של עצמות. יש כמה מטיטלים, רבי יוחנן, הרבה כאלה נמצאים בגמרא. היא בבת! עיניים! עיניים קדושות! יכול לסרוק בן אדם. עכשיו שימו לב. תראו מה זה כוח של עיניים. תבינו רבותיי שלעיניים יש כוח שאיבה פילי פליים. לעיניים יש כוח שאיבה אדיר. מה שהעיניים רואות הן שואבות. לכך חזל אומרים, ויונה כתוב, ויונך רואות את מוריך. כשאדם רואה פנים של צדיק. תראו, רב נחמן ברסלב כותב על הרבה מאוד. כמה מעלה לראות פנים של צדיק. כשאדם רואה את קדושה, טהרה, פנים של צדיק, הוא שואל מה הקדושה של הצדיק. איך כתוב? אשרי, על אליהו הנביא, אשרי מי שראה פניו בחלום. ראיתי אותו, לא דיבר איתי, לא כלום. אשרי מי שראה פניו בחלום, למה אין פנים שלמות, אין מנורת תורה כמו הפנים של אליהו הנביא. ראית פנים של אליהו הנביא, שאבת קדושה וטהרה נפלאה ועצומה. אשרי מי שראה פניו בחלום. רק לראות את הפנים של אליהו הנביא. לראות פנים של צדיק זה לשאוף קדושה וטהרה. לראות פנים טמאות זה לשאוף טומאה נורא ואיומה. בסופר על רבי אלימלך מליז'נסק. אז סיפרתי לכם הרבה סיפורים עליו. בסופר על רבי אלימלך מליז'נסק. בשירת הפנים שלו פעם אחת לא יכל למות בלי לחזור בתשובה.
רבי אלימלך מליזנס, היו לו פנים, איזה פנים מלאך אלוקים, מנורה תורה של שבעה קנים בוערים, איש אלוקים קדוש ונורא. מסופר שהגרבנים פחיתו את הקבר שלו, גופו היה שלם, ברחו כמו אני יודע מה. רבי אלימלך מליזנס, רבותיי שימו לב, היה מעשה, באיזה עיר אחת, האישה אחת באה לרב של העיר, הרב היה כהן, ואמר לו, מבקשת בכבוד הרב שיתפלל על אבא שלה שימות. מה? על אבא שלך שימות? עוד לא שמעתי בקשה כזאת. למה ככה מבקשת? היא אומרת לו, תשמע כבוד הרב, אבא שלי כבר בגיל 120, בריא כמו שור, כל היום שותה יין, משתכר, הופך את הבית, יושן, אוכל, מקי, שותה יין, מה אני צריך אותו בבית? בגיל 120? אומר לה, מה הוא? הוא מקיים מצוות, שבת, למד תורה? כלום! הוא לא יודע מה זה תורה בכלל. אז בזכות מה הוא קיים? איך הוא חיים 120 שנה? טוב, אומר לה, ואתה הוא קם בבוקר, אמרה לו, טוב, אני אהוג שהוא בבוקר קם מהשינה, מפוקח עדיין, לא יודע השפעה של יין, אני אגיע הביתה. הוא בא הביתה, איך שהוא קם, הוא ניגש אליו, הוא רואה, הרב של העיר, דבר איתו, שלום, הרב הולד מה? הוא תגיד, תספר לי קצת על עצמך. למדת התורה פעם, איזה קיבצה, אומר כבוד הרב, מה תורה, אני לא יודע, לא אין לי, לא יד, לא, מושג בדברים האלה, לא תורה ולא שבת ולא תפילים ולא מצוות ולא כלום. אולי פעם עשית מצווה גדולה, יצאת הנפש בישראל, אולי משהו, כלום כבוד הרב, שום מצווה, שום דבר. הרב מחפש, אדם לא יחיה 20 שנה סתם בלי זכויות. בסוף, מה לא תגיד לי, אולי ראית פעם בן צדיק גדול, קיבל שם בחר פעם בידי צדיק גדול. הוא צריך לחשוב, לחשוב. הוא אומר לכבוד הרב, לא ראיתי צדיקים. רק פעם, רק לפני 60 שנה, הלכתי ברחוב, הייתי חרדים רצים ורצים. הלכתי גם אחרים. שאולי דור בית כנסת, מלא אנשים. נכנסתי גם אני. ראיתי שורן מלא רבנים, אחד רב גדול שבראש. פנים שלו היו אדומים כמו אש. כנראה אמרו לו, יש את היין משובח. בגלל זה היה פנים שלו אדומות, אבל חסידים שלו כנראה שתו יין אחר. לא היו כמו. אבל הפנים שלו היה כמו אש אדום. כנראה שאת היין משהו עתיק, משהו מיוחד. אומר, הסתכלתי עליו, לא אומר, לא ראיתי כאלה פנים. אומר לו, תגיד לי, איך קראו לו? אני זוכר, תתאמץ, תנסה לשאול. התאמץ, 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 אומר, מלך, מלך, אומר לי, מלך, יאו, כן, כן, רבי לוי, מלך מליזנסק. אז הרב נרגע. ידוע, משורי פנים של רבי מלך מליזנסק, לא יכול לעמוד בלי תשובה. אמר לו הרב, אתה רוצה עולם הבא? הרב צחק עליי. מה לי, אני עולם הבא? הוא אומר, תגיד וידוי. אני אומר לך, עולם הבא. הוא קם. צריך להגיד וידוי. ישבנו בגן, יפגיע המילה האחרונה, הרב בח מהבית. גמר את הוידוי, נפל באמת. תבינו, הוא לא יכל למות. הוא פעם אחת, ראה פנים של רבי אלימלך מליזנסק, פעם אחת ראה מנורת תורה, פנים קדושות ותורות, פנים קודש קודשים, בבחינת כולך יפה רעייתי ומומן בך, פעם אחת ראה את הפנים שלו, הוא לא יכול למות עד שלא עושה תשובה. רבותיי, אמת בעיניים, העיניים יש להם כוח שאיבה עצום. לכן כתוב תראו בהלכה, הבית ישראל מביא, כתוב הספרים הקדושים, הרי אתם יודעים לבד, שמוצאים ספר תורה מהאחל, כולם רצים לסגל על האותיות של הספר. למה? מה יש לסגל על האותיות? כתוב שהאדם רואה את האותיות של ספר תורה, נמשכת הערה גדולה לנשמתו מאותיות של ספר תורה. העיניים שואבות. ומה יש קדוש יותר מספר תורה? לעיניים יש כוח שאיבה קודש קודשים. עכשיו תבינו, אדם בוא לכם מסתכל באישה, מסתכל באישה, הרי ראינו דברי הזוהר הקדוש, שהזוהר הקדוש אומר
לת מסעבו תקיפו בעלמה כי מסעבו דלידה. אין תומעה חמורה בעולם כתומעת הנידה. אתה מסכה על האישה הזאת עכשיו, היא תמעת נידה. אתה שואב במבט שלך אלה התומעה נוראה על כל האיברים והגידים. חוץ בהירורים שבאים לאדם. לא רק ההירורים, אדם מסתכל בפנים שלה. אתה מסתכל עליה. אתה שואב תומעה נוראה באיומה, תומעה שהדבר הקדוש כותב עליה, שלט מסעבו תקיפו בעלמת עם סעבו את הנידה. אין תומעה חמורה בעולם כתומעת הנידה. שמעתם מה זה? אז מה זה לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם? סתם התורה צועקת, אל תרוץ בוכה עיניים, שהעיניים שלך לא יהיה הקטרה שלך בחיים. עיניים קדושות, עיניים טהורות, אריזה לקדוש. היה אומר וצועק שאדם לא יסתכל מפני חיית מאה. כלב, חתול, חמור, עכבר. יש אנשים, כלבים בבית, בלי עין הרע. יותר מילדים. אוכל אותו בתוך הצלחת. נסי, תוכלי ראשונה, תוכלי. יושנים איתו, אוכלים איתו. אתה הלך בבוקר, לך להתפלל. אתה אדם מגיל 60, גיל 70, עם כלב. זה תפילת שחרית שלו. עוד מעט הולך בקבר, אתה הולך עם כלב. נורא נורא עוד פני הדור כי פני הכלב. פחד פחדים. לא יסתכל, אדם אומר, האריזה לקדוש בפני חיית מאה. הוא שואם מהתומעה שלה, תבינו, חיית מאה. אומר האריזה לקדוש, אדם לא יסתכל בפני אדם רשע. תראו, בעיתונים חרדים, באו חברי כנסת, אנשים שהם שונאי תורה, לרב קניבסקי, להרבה רבנים, לרב שטיינמן, תראות תמונות, לא הסתכלו להם בפנים. או שטיינמן, לא מסתכלים עליהם. אסור להסתכל בשביל אדם רשע. הם לא רואים אותם. אני אשאר מהתומה שלו. אומר האריזה לקדוש, לא הסתכל לאדם בפני חיית מאה, לא הסתכל לאדם בפני רשע, לא הסתכל לאדם בפני גוי. כל בוקר פה מלא ערבים. תעשו ביטחון. תפילו, אני בא לחנות, הם לא קמים. תזוסו. כמו שימי רחם. אני עושה, כבוד הרב, בוקר טוב. כבוד הרב. לא מסתכל עליהם, לא רואה אותם. אני מסתכל בפני גוי. לא רואה נוראות. תעשו למה? העיניים שואבות. אתם רואים ערבי, רואים גוי? לא חשוב. ערבי, רוסי, גוי, לא מסתכלים. העיניים שואבות מהתומעה שלהם. עיניים יש להם כוח שאיבה אדיר, תבינו. למה פנים מכיר פנים? מלשון פנימיות. פנים זה ריש של הלב. בפנים של האדם רואים כל המהות של האדם, כל הפנימיות של האדם. אדם קדוש, פנים קדושות, אדם תמן, פנים תמיעות. כמו שאמרתי לכם פעם, שלמעשה אפשר, אם אדם רוצה באמת, לקבל אמונה, אפשר לקבל מהפנים. כל המעשים של האדם, אתם רואים משה רבינו עלה לשמיים, מה קרה כשהוא ירד? קרן אור פני משה, לא יכלו לסתכל על הפנים שהוא מורא ושהוא בקע ממנו. הרושם הראשון של קדושה וטהרה, פנים. פנים, פנים פנימיות. לא יכולים לראות את הפנים של משה רבינו. כל פעולה של עבירה, של מצווה, שאדם עושה, נרשם לו במצח. אם זה הרבה שרטוטים, או יש דבר יותר מזה, תראו ספר קבלה, כל אדם יש לו במצח את כל ה-22 אותיות. נעף, נון א' פי כמו רמזור, מהירים. גנב, ג' נון ב'. כל עבירה שאדם עושה נשאל במצח. אבל אדם משחק שש בש וינצח
יהיה כתוב ניצח בשמש? על זה הוא בא לעולם? אדם שחק כדורגל, לא בשבת, באמצע השבוע. 10 גולים בין הקורות. יהיה כתוב פה 10 גולים בין הקורות? לא. לזה באת לעולם? יחלל שבת? כתוב. תן צדקה? כתוב. עבירות? כתוב. מצוות? כתוב. כמו מכונית, יש בה בקרה. נכנסת פעם למכונית ובבקרה רואים, קיבלת מכה בפח מאחורה, הפח התעקם, או הריפוד נקרא, מי זה מעניין? כל הבקרה זה על דברים מתיחודיים, שמן, דלק, שלא תתקבל טוב באמצע, כפי שמהיר אתה יכול להרג. אבל בבקרה לא מראים שם, אם הפח התעקם או הריפוד נקרא, זה לא מעניין אפרת. זה הבקרה שלנו. פה לא יהיה כתוב, אכלת בקלאווה או אכלת שוקיים. הנחת תפילין, לא הנחת תפילין, שמר שבת, לא שמר שבת. זה מספיק לבד כדי להגיע לאמונה. אדם בא מקוף, כך קופסים לו תפילין, יהיה כתוב לי תפילין? אתה יכול לעשות את זה בר מצווה אולי. נו? רבותיי, יש לנו תורה קדושה, תורה נפלאה. רבותיי, קדושים תהיו כי קדוש אני. מה אני קדוש? אף בשרתי קדושים. בעולם מחפש בני קדושים. ואמרתי לו פעם לא פעמיים. ואז כנמר. להיות עזים כנמרים, גיבורים כעריות. להיות עריות ונמרים. אנחנו יוצאים ברחובות להרגיש אנחנו הנמרים של בורא העולם. אנחנו עריות של בורא העולם. הולכים נגד הזרמים. תראו מה זה. פרשת שבוע שעבר, פרשת שלח לך. משה רבנו שולח מרגלים, 12. 10 מוציאים דיבה, 2 לא מוציאים דיבה, 2 מתנגדים, נלחמים בהם. מה הקדוש ברוך הוא אומר? ועבדי כלב עקב אשר הייתה רוח אחרת עמו. כולם שואלים, מה עם יהושע? למה הקדוש ברוך הוא מזכיר את יהושע? גם יהושע לא, גם יהושע עם כלב ביחד. גם הוא נלחם בהם. שימו לב טוב. כשיצאו המרגלים לדרך, ויקרא משה להושע בן נון יהושע. למה? יא יושיעך מעצת מרגלים, התפלל להם שהקדוש ברוך הוא ישבור אותו, שלא יפול בעצת מרגלים. אבל כלב בן יפונה, כשהלכו לארץ ישראל, על ויבואת חברון, הלך לקבר האבות והתפלל. לשם יתברך שיציל אותו, שלא יכשל. כלב בכוחות עצמו, יהושע בכוחות של משה רבנו. אומרים חז"ל, מה ההבדל בין אברהם אבינו לנוח? את האלוהים התהלך נוח. נוח היה צריך סעד, עזרה מהקדוש ברוך הוא לתמוך אותו שלא ייפול. אבל אברהם אבינו התהלך לפני ותמים לא צריך סעד, מצד מכוחות עצמו הולך. יהושע הלך בכוחות משה רבנו, אבל כלב בכוחות עצמו. מה התורה אומרת? תראו, זה לא, זה דבר נצחי כתוב בתורה לנצח. ועבדי כלב עקב אשר הייתה רוח אחרת עמו. עבדי כלב. זה נצח נצחים. זאת אומרת, רוחות אחרים, הרוח שלו נגד כולם. ולא סתם כתוב, לא כתוב כלב, כתוב עבדי. תואר הכי גבוה שיש בתורה. עבד, תבינו, עבד השם זה התואר הכי גדול. לא כתוב בתורה, לא הרבה כלים את התואר הזה. עבדי משה, עבדי דוד, עבדי כלב. בודדים קיימו את התואר של עבד. מה יש בעבד? אומר הרב שמולביץ, עליו השלום זכותי הגן עלינו אמן. אומר הרב שמולביץ, לשמולביץ, מה זה עבד? עבד אין לו אלא מצוות רבו ותולה. עבד באמצע לילה בלבית אומר לו, לך תשפוך מים, לך תביא מים מהבאר, שלק יורד, לך תעשה ככה, תעשה ככה. אף פעם עבד לא שואל שאלות, אף פעם עבד לא אומר למה, אף פעם עבד לא אומר אני עייף, אני לא מסוגל. עבד עושה כל בקשה של האדון 24 שעות ביממה. אני עבד, יש לי אדון, אני תופל לבעל הבית. עבד לא יעיז לעמוד פי של בעל הבית. עבד השם, זאת אומרת, אין שם, אני עבד של בורא עולם. התורה אומרת, ככה אני עושה. באמצע הלילה, באמצע היום, קשה, פריצות ברחובות, אני עבד. בורא עולם לא מרשה לי להסתכל. אתה הולך ברחוב, הרי תקראו נביאים. כל אחד מאיתנו יקרא נביאים, יראה. זה לא עשה רצון השם, המלך הזה לא עשה קיבל מכה. זה עשה רצון השם, עליו יצליח. הולכים ברחוב, דברו עם הקדוש ברוך הוא. בא פריצות. אישה עוברת עליך, ריבונו של עולם. אני עבד שלך. הרי
אתה מסכים שאני אסתכל? אתה ודאי לא מסכים. אני לא מסתכל. ניסיון לאווירה אחרת. ריבונו של עולם, יש לי עכשיו ניסיון קשה מאוד. אתה מסכים? אתה ודאי לא מסכים. אני לא ממרה פירה. רבותיי, אדם שהולך ככה, לא רק בדברים האלה, בכל ניסיון לאווירה שיש לו, ומדבר עם הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני עבד שלך. מה אתה רוצה, אני עושה? אדם, תראו, מילה שלי פה. הוא יראה, הוא עולה על ברמותי הצלחות, הוא עולה ומתרומם, הוא עולה ומתרומם. הוא מתרומם בלי סוף. הוא רואה הצלחה במעשה אדם. הוא יראה, הוא יחוש את האמונה בחוש. אתם שומעים מה זה? זה אמונה, להרגיש, לחוש את הדברים. ועבדי כלב, עקב השעת הרוח, הרי מתואר עבד. אני עבד לבורא עולם. עבד זה 24 שעות ביממה. אין דבר כזה זמן שאני לא עבד. עבד זה בלילה, עבד זה ביום. עבד לא יכול להגיד אבל בית, מה עכשיו אני לא עבד? עכשיו לילה, עכשיו אני יושב. עבד, אין זמנים אצל עבד. אין עייפות אצל עבד. אין לא מסוגל אצל עבד. האדון אומר, אני עושה. תואר הכי גדול בתורה. עבד השם. התורה אומרת על כלב, עבד השם. ועבדי כלב עקב אשר הייתה רוח אחרת עמו. בגלל שהייתה לו רוח אחרת מכל המרגלים. וזה כתוב בתורה לנצח. עכשיו שימו לב. שימו לב עכשיו מה אני בא לומר. כל אחד מאיתנו כאן. כל יהודי ברחוב. שעולה הרי ברחוב יש רוחות אחרות. רוחות של פריצות. רוחות של זימה, של ניאוף, של אלימות. של סמים, של כל מיני קלקולים, מלא רוחות. ובא אדם מתחזק בירת שמיים, מתחזק בתשובה, הוא הולך נגד כל הרוחות. הולך נגד כל הרוחות, אני עבד השם. רבותיי מכריזים עליו בשמיים, בואו כתוב בזוהר, הקדוש ברוך הוא מכריז בכל העולמות העליונים, תראו בלי פלוני אלמוני, ועבדי שמעון, עבדי דוד, עבדי אריה, עבדי יצחק, עבדי יוסף, עקב אשר הייתה רוח אחרת עמו, הוא הולך נגד כל הרוחות ברחוב, הוא עובד אותי, עומד בכל הניסיונות. כמה אדם הזה אהוב בשמיים. בעולם אומר לה, עבדי אתה ישראל אשר בך את פער. עבדי אתה ישראל אשר בך את פער. איזה דברים לפעמים רבותיי, כמה אתה תחזק בקדושה ותארה. בבא מאיר, רבי מאיר אבו חצירה. הבן של בבא סני, הקודש קודשים, מי שלוקים קדוש ונורא. בא מופתים גדול. היו באים אליו ראשי ישיבות. ושואלים אותו, איך להכניס עירת שמיים בתלמידים? היה אומר להם, דברו אותם על שמירת עיניים. הוא אומר להם, אם יש שמירת עיניים, יש עירת שמיים, אם יש שמירת עיניים, אין עירת שמיים. עירת שמיים זה העיניים של האדם. אדם ששומר עיניים יש לו עירת שמיים. זה עירת שמיים. שהעיניים הם קודש קודשים, לא פוגעים בהם, לא הורס אותם. יתחזק, אני עבד השם. אני נזכר עכשיו. לפני הדרשה. בא אליי יאיר. יש אדם אחד שבוע שעבר היה בדרשה, הוא סיפר לו בטלפון, לא יודע, היום הוא אתמול, היום דיבר אתמול, אתמול דיבר אותו בטלפון, הוא אמר לו שהוא קם בשלוש בלילה, יש משחק NBA? איך זה נקרא, תגידו לי? אין בכלום, זה לא רב. באיזה שעה בלילה זה? קם בשלוש בלילה לראות המשחק. הוא נזכר שהוא שמע ממני בדרשה פעם. דיבר לכדורגל, התורה, דוד המלך קם בחצות לומד תורה. אני קם בחצות לראות כדורגל? הלך ישב למד תורה עד הבוקר. שמעתם מה זה? הלך וישב ולמד תורה עד הבוקר. זה עבד השם. הוא נמצא פה, נמצא פה. אריה, פה אריה? איפה הוא? הוא נמצא פה. נולא הוא בבית תקום, הוא נמצא פה. אבי אריה? הנה הוא פה, תקום, תקום, תראו את אריה. תראו את אריה. כן. שר אריה. רבותיי, זה אריה, לא קוראים לו אריה. זה אריה אמיתי. זה אריה. לקום בלילה בשלוש, לראות אין בי כלום. הוא רואה שיש בו כלום, יש בו משהו. אני יהודי, לשבת תורה, עד הבוקר לא בתורה. ותאר לבנו
ותאר לבנו ותאר לבנו רבי אריה, על כל מצווה יש גם ריבית. לחוץ מה שלמדת תורה, תראה מה עשית פה עכשיו. אתה רואה? לא רק פה, כל הארץ רים יחד איתנו. בוא גם חוץ לארץ הארץ רים איתנו. אמר רבא במאיר, אם יש שמירת עיניים, יש שמירת שמיים. רבותיי, שימו לב. איך אדם... תשימו לב, אדם הולך ברחוב, אתם יודעים על המדרכה, הרבה מקומות שיש עצים, עצים. אדם עובר על העץ. אני שואל אותו, ראית את העץ? לא, לא ראיתי. אמרת על ידו, לא ראית איך הוא נראה, כמה עלי, איך הגדע שהוא רקום ישר? לא ראיתי. למה לא ראה? הוא לא תופס לי במקום המחשבה, הוא לא מעניין אותי. עוברים ברחוב, נשים זה עצים, לא יותר מזה. עץ לא מעניין אותי, לא מעניין אותי. מה שמעניין את הקדוש ברוך הוא מעניין אותי, לא מעניין אותי למעניין. עברת ליד עץ, למה לא? איך נהן כזה? מה גם משהו? איך הוא נדע? תזכן. יקום, ישר. לא, אני רק הסתכלתי איזה נעליים היא לובשת. אומר רבי נחמן ברסלב, יצר המבשים מנעליים, והשם ירחם. אומר, כל היצר הזה סקרנות, דמיונות. היו צדיקים הולכים ברחוב, הראש שלהם ברצפה. כל, מה חושבים? סופי להיות תחת האדמה. מה אני אקבל אם אני אסתכל? אני סופי להיות למטה. היו צדיקים שהם קבלו על עצמם שהולכים ברחוב לראות את השפיץ של הנעליים. נו, זה דבר גדול. שהעיניים שלי ברשותי, אני בעל הבית על העיניים. אבל אני רוצה להביא לכם אחד אדם גדול בעולם, גדול, ענק בענקים, שנותן אתר. תעשה עם העניין מה שאתה רוצה. מי זה? שלמה המלך, לא תראו, נותן אתר. תתחו קהלת, פרק י' א', פסוק ט'.
שמח בחור בילדותיך. תשמח, תהנה, תבלה, תעשה חיים, כמו שקוראים את כולם. ודבחה לבך בימי בחורותיך. והלך בדרכי ליבך וממראה לך. מה לב רוצתם לו? איפה עליהם רוצים לסכל? תסתכל. שמעתם? כל הכבוד, תומר מלך. מבין עניין. כל הכבוד. שמח בחור בילדותיך. ותמחה לבך בימי בחורותיך. והלך בדרכי ליבך וממראה לך. הכותב בהמשך, אבל ודע כי על כל אלה יביאך האלוהים במשפט. תעשה מה אתה רוצה, תאכל מה אתה רוצה, סכן איפה אתה רוצה, אבל דע לך כי על כל אלה יביאך האלוהים במשפט. בסוף יש דין ויש דיין ומשלמים על כל דבר. אתה נכנס לסופר, קח עגלה, קח מה אתה רוצה, קח, תמיס עשר עגלות, אבל ידע, ביציאה משלמים. תעמיס. פה אתה יכול להעמיס, אבל ידע לך, ביציאה משלמים. זה אומר שלום המלך, תעמיס. אבל ודע, תדע לך, כי על כל אלה יביאך אלוהים במשפט, יקוב הדין את האר אלף אדם מסופנים, ובפרט בדברים האלה. תראו את הגמרא, מה הגמרא כותבת, פחד פחדים. אומרת הגמרא, מסכת עירובין דף י"ח עמוד ב', תנו רבנן, תשמעו טוב טוב, המרצה מאות לאישה מידו לידה, אדם קורא במקולת, אדם יוצא בבנק, פקידה, עולה לאוטובוס נהגת, נותן לה כסף, או שהיא נותנת לו עודף, או מידה לידו, בשביל שיסתכל בה, רק מסתכל בכף היד שלה, לא על הפנים, ליהנות מכף ידה. אפילו דומה למשה רבנו שקיבל תורה מסיני, לא ינקה מדינה של גיהנום. זה שאומר הפסוק, יד ליד לא ינקרה. אנחנו שומעים מה זה? על עודף, על היד. מה האדם שעושה דברים הרבה יותר גרועים? רבותיי, אני אומר עוד פעם. אמרתי את זה בדרשות קדמות. ואני חייב לחזור מדי פעם ולומר זאת. אני יודע, תמיד יש פה ברוך השם חדשים, שרים חדשים, עכשיו דבר איתם על דברים כאלה. איפה הוא עושה דברים האלה? קדושה, טהרה, תפילין, שבת. אבל אני אומר עוד פעם. הדרשות האלה לא פשוטות. אלה שכבר באים בו בקביעות לדרשות, שנים צדד, שזה תביעה. לעשות תשובה. להתחזק בדברים האלה. אלה שאדם חדש, תגיד שמח שמות העיניים. זה מדרגות. אבל לפחות, אדם שבא פעם ראשונה, לפחות ידע תחומת הדברים. כמה הדברים אמורים לשאוף להגיע לזה. אבל ודאי צלחים, תפילים, שבת, שיעורי תורה. לבוא לאדם עוד לא התחיל, תינוק קם, יאללה, תרוץ. לעשות, עוד לא יודע ללכת. אני חייב לדי פעם לומר את הדברים האלה. צריך לדעת, כמה הדברים חמורים. אדם לא יגיד, אין זהו, אין תקנה. אז מה נחשאלתי, אז מה יהיה? רבותיי, אמרתי ואני חוזר, תראו אורי זוהר, מה אורי זוהר היה? מה הוא לא עשה? איפה הוא לא ירד? למה אתה למדת? היום זה אורי זוהר, כולו זוהר, כולו עמל התורה, זיכוי רבים. אני, בטח קראתי בטוב בספרים, היו הרבה אנשים שחטאו עם גויות. אז זו עבירות נועות ואיומות. הגיעו לגילוי אליהו נביא זכלותו. יצר הרע, האטום שלו זה ייאוש. אין לך תקנה, אתה לא עושה כלום. אתם יודעים למה יצר הדומה? בית יפה, צבוע יפה. יש נקודה שחורה, תראה, תראה, שחור, נקודה באיזה פינה. יצרה, תראה, אתה שומע, ברוך השם, שומע שבת, מניח תפילין, מתקדם, במעלה, תשמע, תראה את העבירה הזאת שעשית. תגיד יצרה, תשמע, היה טיפש. כשאני הייתי ברחוב, כל הסתרה ראיתי בפנים. היום, היה לי תקנה. היום שאני שומע שבת, אני מניח תפילין, הולך דרשות, שיעורי תורה, נכשלתי בעברה, אין לי תקנה. כשהייתי כולי עבירות, היה תקנה. היום, אין לי תקנה. רבותיי, תבינו, האטום של יצרה זה יוש. צריך לדעת, כל עוד הנר דולק, אפשר עוד לתקן. כל עוד האדם חי, אדם נושם, אפילו ביום האחרון שלו, יכול לתקן. עכשיו, כל הכבוד הרב דניאל, אמרת מילה טובה. אפילו ביום האחרון, אני אחכה ליום האחרון.
קודם כל, אם היינו יודעים מתי היום האחרון שלנו היה טוב. אבא הולכים לשאול, לא קמים בבוקר, אבא יוצאים הבית וחוזרים הביתה. וגם אם האדם היה יודע מתי היום האחרון שלו, אומרים חזרל בגמרא במשנה סוף מסכת יומא, האומר אכתב ואשוב, אכתב ואשוב, אין מספיקין בידו לעשות תשובה. מי שאומר אני אעשה עבירות עכשיו, ילך יבלה ייהנה, סוף החיים שלי יחזור בתשובה מהשמיים, שיהיה ברור, לא יזעקו אותו לחזור בתשובה. ותבינו, מה שכתוב בגמרא בתורה, זה אש שחורה על גבי סרבנה, אדם לא יעשה ניסיונות. אם כתוב בתורה כך, אם אדם אומר אני אחזור בתשובה גיל 60, גיל 70, מן השמיים לא יזכה, לא יזעקו אותו לחזור בתשובה. רבותיי, נחפש להיות כמו כלב בן יפונה, ועבדי כלב! עקב אשר הייתה רוח אחרת עמו, אני רוצה להיות עבד לבורא עולם, עבד נאמן, נמר, אריה, ברטלס, הולך קדימה, שועד קדימה, לא רואה אף אחד, הולך ברוב, בניסיון, או כל דבר אחר. בבוקר, מיירים אותי, אני עייף. ריבונו של עולם, אני עייף, מיירים אותי לתפילה, אתה רוצה שאני אקום, נכון? אני קם, אני עבד שלך. אתם יודעים מה זה הדבר הזה? לזכות המילה שלי, אדם שעושה כך עם הקדוש ברוך הוא, בכל מצב שקשה לו, אומר ריבונו שלנו, אתה יודע כמה שיהיה לקום עכשיו, כמה אני עייף, אבל אני עבד שלך, אתה אומר לקום לתפילה, אני עכשיו כאן. הוא יראה סייעתא דשמיא רבותיי, הוא יראה ברכה והצלחה כל החיים שלו. איפה ישים את הידיים? זה ברכה. ועבדי כלב, עבדי דוד, עבדי משה, אם בכל עולם כל אחד, עבדי. אתה עבד מלך, מלך. עבד מלך, מלך זה מלכות. ולא סתם עבד מלך בשר ודם, אתה עבד של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, יש דבר גדול מזה, יש תואר גדול מזה, אתה עבד של בורא עולם, כמה אתה אהוב בשמיים, כמה הקדוש ברוך הוא שמח בך. תראה רבותיי, למה אין צעת מוסר, נלך החוצה, נראה את האחים שלנו, את החיות שלנו, איפה זורקים? באיזה תינופת, באיזה מועדונים, באיזה פריצות, באיזה קלקולים, רוצחים על שטויות, רוצחים על כמה לירות, רוצחים על מילה, על דברים בצל, רוצחים נשמות, עושים בתים, מאמינים נשים, הורים עושים שעורים שקולים, על גרוש, על כלום. ממה מגיעים לדברים האלה? טומאה וסתרה אחרה. אין יראת שמיים, אין תורה, כי אמרתי רק אין יראת אלוהים במקום הזה, והרגו לי על דבר אשתי. אברהם אבינו אומר, אם אין יראת שמיים לא יעזור מלך ולא שלטון ולא משטרה ולא כלום. תורה ויראת שמיים, אם יש יראת שמיים יש הכל. אם אין יראת שמיים לא משטרה תעזור ולא קצין נבחן ולא מדריכי נוער, כלום. אריק שרון, סבא אדם מיוחדת, עוד שוטרים. מה עוד שוטרים? החינוך ארוז, תדאג לחינוך. תמצא את הבן מהשורש. מה עוד שוטרים? יעבריין יפרוס אותו. נעצור דבר בעיות בחור ברחובות. מה? לך תעקור את השורש של הבעיה. למה לא מדרדר? אין יראת שמיים, אין תורה. תחדיר בהם יראת שמיים, תחדיר בהם שבת. תראה איזה עם יהיה לך בחוץ. איזה בעיות יהיה לך. דתיים, חרדים, חס וחלילה. עדיף נרקומנים, עדיף עבריינים ולא תורה. אבל הוא לא יודע, על אפו וחמתו. הוא לא נלחם בי, לא ברבנים הראשיים, לא רב עובדיה, לא... הוא נלחם בתורה הקדושה, הוא נלחם בדור העולם. ואין עצה ואין תפונה נגד השם כאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ, ועם ישראל ילך ויגדל ויתחזק ביראת שמיים תורה, במהרה ובמלמל מלמל כן ירצו. ותאר לי בנו, ותאר לי בנו, ותאר לי בנו, לא ללכת, לעובדך באמת, לעובדך באמת, תאר לי בנו, לעובדך באמת. לקהל הרחב אנו שמחים להודיע שברשותנו ארבעה מוסדות הכוללים כ-400 תלמידים, ישיבה לבעלי תשובה,
כולל אברכים, תלמוד תורה וסניף לבעלי תשובה. המעוניינים לתרום למוסדותינו או להפצת קלטות, דרך בנק מזרחי, סניף 430, מספר חשבון 244382, או בהוראת קבע דרך טלפון 570-1212. כל החותם על הוראת קבע יקבל כמי המפתח הפרנסה, מצופה זהב טהור, עם 10 שמות קדושים המסוגלים לפרנסה, שמירה והצלחה. תבוא עליכם ברכה ותזכו למצוות.